שלום, פרשת בלק. טוב, זאת פרשה מאוד מאוד מיסטית. מה בדיוק קורה שם? אין איזה מלחמות או ככה דברים שאנחנו מכירים, ויכוחים, חסר מים, לא. הכל מאוד מאוד מיסטי, איזה מלך אחד שמבקש מאיזה נביא של הגויים לקלל. האור החיים שואל שאלה מאוד מאוד פשוטה. הוא אומר, אני לא מבין מה הסיפור של הכללות. הרי אם בן אדם הזה מגיע לו עונש, אז לא צריך לקלל אותו כדי שזה יקרה. ואם לא מגיע לו, אז מה? אז בגלל שמישהו מקלל אותו, אז הוא יתקלל, הוא יענש? ובכלל, מה זה כללה ומה זה ברכה? חז"ל אומרים לנו שבלעם, אותו נביא, ידע לעשות דבר אחד. הוא ידע למצוא את הזמן המדויק כשהקדוש ברוך הוא כועס. אני לא יודע מה זה הקדוש ברוך הוא כועס, אבל כנראה שזה ביטוי של הסתר פנים. כעס, כללה, זה הסתר. ברכה זה גילוי. ברכה בעברית זה מלשון חיבור. זה בדיוק העניין. הכללה בעצם מנתקת אותך מהמקור, והברכה מחברת אותך אל המקור. בעברית ברך זה נקודת החיבור בין שני חלקי הרגל. ברכה זה נקודת החיבור של המים אל המקור. זאת ברכה. כללה זה מלשון קל. זה משהו שבעצם מנותק, שלא מחובר. אולי עולם הברכות והכללות תלוי בשאלה עד כמה אני מנותק מהקדוש ברוך הוא ועד כמה אני מחובר למקור כל הברכות. ודבר אחרון, כשאני אומר ברוך אתה השם, אני לא מתכוון to bless God. הוא מסתדר גם בלי הברכות שלי. כשאני אומר ברוך אתה השם, אני מתכוון להגיד, אני יודע ריבונו של עולם, שאתה המקור של החיבור של כל הדברים. שנזכה באמת לברכה ולא לקללה. שבת שלום.